רבה אנחנו מקדישים למפקד שלנו, סרן רותם לוי, זיכרונו לברכה, שנהרג בקרבות בצפון הרצועה ב-18 לדצמבר 2023. אנחנו כאן צוות רותם, הצוות שבנית וטיפחת. מוקירים לך תודה על הלוחמים שלנו היום בזכותך, ומבטיחים להנציח את הערכים שהנחלת לנו על הגנת המולדת ועם ישראל. רותם, אנחנו אוהבים אותך ונזכור אותך לעד. הפיצוץ הבא מוקדש לך. מסר שלי בעוד 10, 9, 8, 7, 6,